מה קורה חברים? אני ארז ארצ'י, מניח שרובכם עדיין לא מכירים אותי, אז אני אספר טיפה על עצמי. אני היום בן 30, אני די-ג'יי ומפיק מוזיקלי. המוזיקה שלי נוגנה בבמות הכי גדולות בעולם, טומורלנד, אולטרה מיוזיק פסטיבל, לולה פלוזה ועוד המון פסטיבלים, על ידי הדי-ג'יים הכי גדולים בעולם כמו טיאסטו, שואוטק, דון דיאבלו ועוד המון רבים וטובים. אז למה בכלל אני מצלם את הסרטון הזה? אז ממש בעוד כמה ימים אני טס לטור הראשון שלי בעולם, הוא הולך לקרות באסיה. אז יש לי סך הכל 4 הופעות ב3 מדינות שונות, ואני רוצה שאתם תצטרפו אליי למסע הזה. אז בעצם היום אנחנו ביום ראשון, ה-11/5/2025, ואני ממש עוד יומיים יוצא למסע המשוגע הזה. היום אתם בפרק 0 של הוולוג שלי, שבו אני הולך לעשות את כל הסידורים ואת כל ההכנות לפני הטור. אז יש לנו כל כך הרבה דברים לעשות. בואו נתחיל. אז ממש לפני כמה חודשים חגגתי יום הולדת 30, ובעצם ביום הזה של יום הולדת 30 הצבתי לעצמי מטרה מאוד חשובה, שזה בעצם לשמור על הבריאות שלי הרבה יותר. לפני חודשיים שקלתי בערך 93 קילו, שזה בעצם המשקל הכי גבוה שלי אי פעם, והחלטתי לקחת את עצמי בידיים. היום אני שוקל 86 קילו, זה כלל בעצם 3 אימונים בשבוע, תפריט תזונה הרבה יותר בריא ורלוונטי, ובעצם שינוי של כל אורח חיים שלי. אני מתכוון להמשיך עם הדבר הזה ולשמור על הבריאות שלי, וגם בעצם תוך כדי הטור אתם תראו את האימונים שלי והולך להיות לנו כיף. אז בלי לחפור יותר מדי, בואו נתחיל את האימון. טוב, אז סיימתי את האימון, היה אחלה של אימון, ועכשיו לתחנה הבאה הולכים להסתפר. טוב, הגעתי לספר הכי טוב בארץ, זה ארז בן דוד שלי. אז יש לנו תספורת, ועכשיו בואו נלך לאולפן, להכנות אחרונות, לפני הטור. Let's go. אז הגעתי לאולפן שלי, ועכשיו אני רוצה שנדבר על נושא מאוד חשוב, איך בעצם בונים סט להופעות כל כך רחוקות מהבית, שאני בעצם בא רק עם דיסק און קי ואוזניות, ויכול לנגן כל מה שאני רוצה. קודם כל אני אתחיל ואגיד שזאת השיטת עבודה שלי, ויש המון שיטות עבודה של הרבה די-ג'יים שונים. אני בעצם אוהב לחלק את זה לשתי סוגים של סטים. אז כמו שכבר אמרתי, אני הולך להופיע ב4 גיגים שונים. חלק מהגיגים זה מועדונים שהם מאוד מוכרים, ואני בעצם כבר יודע מראש את הווייב שלהם. אני יודע כבר מה אני הולך לנגן פחות או יותר. יש לי רשימת שירים פחות או יותר כזה ממוספרת, ושם בעצם אני מתכנן את הסט די מראש, אבל משאיר לי כן קצת מקום לשינוי בלייב. זאת אומרת שבואו נגיד ויש לי 26 טרקים מתוכננים לאטום, שזה הגיג השני שלי וזה גם הגיג הגדול ביותר בטור הזה. אז אני מראש יודע פחות או יותר את הכיוון שהם אוהבים ואת הכיוון שאני גם רוצה לתת בתור אומן. אז אני בעצם מביא משהו כמו 35 שירים, שיהיה לי קצת גמישות, קצת ימינה, קצת שמאלה. אם אני רואה שהקהל מאוד יתחבר למשהו מסוים, אני עדיין יכול לשנות ועדיין יכול להיות גמיש. הסוג השני של הסטים זה בעצם סטים שבאמת אין לי מושג מה הקהל יאהב. כאילו, יש לי קצת מושג, כי בסופו של דבר הם הזמינו אותי לנגן והם שמעו את המוזיקה שלי. אז אני יודע שהסגנון שלי כן יעבוד שם, אבל עדיין, בתוך הסגנון שלי יש המון תתי ז'אנר, ואני לא בדיוק יודע מה יעבוד ומה לא יעבוד, ולכן אני בא עם כמה שיותר שירים, אני מחלק את זה ממש לתיקיות לפי ז'אנרים, שם את זה בתוך הרקורד בוקס, שזאת התוכנת די-ג'יי, ובעצם מעביר את זה לדיסק און קי בצורה הכי נקייה והכי טובה שאפשר לעשות. כמה שיותר הכנות שתעשו בעצם בבית, יקלו עליכם את התהליך. זאת אומרת, לדוגמה, לשים קיואים על כל שיר ושיר. בנוסף גם לוודא כמובן את ה-BPMים ולראות שהכל עובד כמו שצריך. בעצם שאני טס לייבשת כל כך רחוקה, אני לא רוצה להגיע בטעות לא מוכן. אני גם מביא 3 דיסק און קיים, שבכל אחד מהם הולך להיות את כל המוזיקה. בנוסף אני גם מטוס עם מחשב נייד, כי בסופו של דבר הטור הוא שבועיים, ויכול להיות שיצא איזה קטע שאני מאוד יאהב בדקה ה-90, ואני כן ארצה להכניס אותו לסט. תראו, האמת שאני מנגן כבר חצי מהחיים שלי בתור די-ג'יי. התחלתי לנגן בגיל 15 והיום אני בן 30. ככה שיש לי המון ניסיון, אין לי פחד מול כל סוג של מערכת שלא תבוא. התחלתי לנגן בהתחלה ב-CDJ 100, שזה דיסקים, זה ממש ישן. מניח שרוב האנשים לא יצא להם להתנסות בזה, וזה בסדר. הקונטרולרים וה-CDJים היום הם פשוט ברמה מטורפת,
ובתכלס לא צריך יותר מזה. אז רגע לפני שאני מסיים את פרק 0 הוולוג, בואו נראה לכם הפתעה קטנה שהכנתי. היה לי חשוב מאוד להביא את הטאץ' האישי שלי לתוך הטור הזה, ובעצם הצבתי שתי חולצות ביחד עם מעצב. החולצה הראשונה היא חולצת אוברסייז, והחולצה השנייה היא בעצם קפוצ'ון. אז האמת שמאוד מאוד מאוד אהבתי את העיצובים. הביצוע שלהם על החולצות היה קצת פחות טוב לטעמי האישי. האמת שהחולצת אוברסייז נראית ממש אחלה, אבל הקפוצ'ון הרגיש לי הדפסה קצת לא כל כך מתאימה למה שרציתי לשדר. בואו נראה לכם את החולצות. אז אני לא יודע כמה טוב אפשר לראות את זה, אבל זה בעצם הקדימה של החולצה. יכולים לראות אותה ככה. זה המאחורה שלה. לדעתי יצא ממש ממש מגניב. עכשיו בואו נעבור לקפוצ'ון, זה בעצם הקפוצ'ון. כמו שאתם יכולים לראות, הוא מאוד דומה לחולצה מקדימה, האמת אפילו זה לחולצה. וככה הוא נראה מאחורה. לא יודע כמה טוב אפשר לראות את זה, אבל לדעתי הצבעים קצת חיוורים. הכוונה הייתה לצבעים הרבה יותר סגול ניאון ולצבעים שנותנים הרבה יותר חיים, אבל לא נורא, לומדים מטעויות, ופעם הבאה אני בטוח שהחולצה תהיה הרבה יותר טובה. אז עד כאן לפרק 0, מקווה שנהנתם, שלמדתם איזה דבר או שניים ואהבתם את הקונספט. אל תשכחו להירשם לערוץ כאן למטה, ותרשמו לי בתגובות מה אתם רוצים שיתמקד בו בוולוגים הבאים. כמובן שבוולוג הבא אני כבר אהיה בשדה תעופה ישר לטוקיו, והולך להיות לנו פשוט מטורף.